ביבי כנראה חושב שאם הוא יאשים אחרים בכישלון שלו לא ישימו לב שהוא זה שנושא באחריות על הביזיון שהיה כאן ב-20 החודשים האחרונים. ביזיון, ממשלת ביזיון, חברי חברי הכנסת. היה מישהו מאוד מוכר ונעם במסכי הטלוויזיה, הוא קיבל את ברכת התקשורת, והגברת ריקי כהן התאהבה, התאהבה ביאיר לפיד וביש עתיד. היום הלב של הגברת ריקי כהן מחדרה אולי שבור, אבל השכל עדיין עובד. אם הצלחת בפחות משנתיים להוביל את ישראל מהצמיחה הכי גבוהה במערב לצמיחה שלילית לנפש, היא, ריקי כהן מחדרה ובעלה איש ההייטק, הם ישלמו את המחיר.